כולם ילכו, שאפשר לדבר בשקט. ראשית, תודה לאריאלה ולחגית ואהוד על האירוח, על הצוות, על היוזמה, על הביחד הזה שבעיניי מדהים. וללא ספק, אם יש פה 11 אומניות, אז אריאלה ככה מגיעה בתור האומנית לשני משרה, וזה סוגר מעגל. כתבתי שם כזה מינימום, ניסיתי לדייק על כל אחת ואחת. זה אירוע נורא מרגש בשבילי. עשיתי הרבה אירועים בחיים שלי, אף פעם לא מסוג כזה. יש בזה חוויה צילאית, מעבר למה שאני יכול להגיד לומר, להוביל ילד לבר מצווה או נחת מזה, כי זה הדבר הכי גבוה שיש בעיניי, ממש הכי גבוה שיש. והתמזל מזלי. באמת יש פה נשים שאין דבר כזה. מעבר לזה שהן מוכשרות ויוצרות, יצרנו ממש מושפחה ביחד בסטודיו. יש פה אומניות שעובדות איתי כבר 4 שנים, פעמיים בשבוע. אין אף אחד בעולם שאנחנו רואים בתדירות כזאת. אסתר אמרה, אני גנבתי את זה באסתר. וגם אריס אמרה, כולנו אמרנו. באמת קרה שם משהו בסטודיו, זה סוג של משפחה. שקורת שבה הרבה שמחה ולפעמים מזילים שם דמעה, אבל בתוך כל זה מתקיים איזשהו פרגון ודיאלוג, גם בין הבנות וגם בין הסטודיו לעולם האומנות בחוץ. זו תקופה נורא מבולבלת בעולם האומנות, אני חושב שזו תקופה נורא מבולבלת בעולם. פוליטית המצב מחורבן מכל היבט של וכיוון, והפוליטיקה נכנסת מאוד חזק גם לאומנות. משהו ביצירה של הקבוצה הזאת מתעסקת ביצירה למען יצירה, יצירה לשם יצירה, בלי להתחנף לאף אחד, בלי לחשוב על מה יהיה עם זה, בלי לחשוב על הטקסט או על הפוליטי, שהיום מלווה כמעט כל מקום של אומנות. והיצירה הזאת שנובעת באמת מאיזו תשוקה פנימית ליצור, לעשות, לגעת בדבר הזה ביופי, בכאב, ביופי שהוא על מגרעותיו ועל מעלותיו, זה משהו מאוד בעיניי נדיר. אני רואה הרבה אומנות, וגם הבנות פה קשורות לעולם האומנות, זה לא קבוצה מנותקת. ויחד עם זה, בעבודה שלהם יש איזשהו ניקיון פנימי שהוא ממש ראוי להערכה. ומעבר לזה, תראו, אני הבאתי את הפלטה לסטודיו. ולא סתם אני חושב את הרוחה הזאת היא אישה צבע אישה. א', זה נורא חזק, הנשיות הזאת, המקום של האישה ליד הקנבס. וב', אני כאילו הבאתי באמת איזושהי מניפה של צבעים, וכל אחת לקחה את המניפה הזאת לעצמה, בדרך מאוד מאוד ייחודית. זה מצחיק, זה נשמע לפני אומרני להגיד שאני גאה, אבל אני מתרגש מאוד. אני מתרגש מאוד, אני אוהב אתכם אהבת אמת. והמון בהצלחה, שנמשיך להיות ביחד. אני לא הכנתי שום דבר, אבל אני בכל... Wow, please.
רגע, שם. משה הרבט. משה הרבט. הרבט, טלפון. Take a lot of pictures. Yes, take a lot of that. Okay. A lot. הגדולה שלנו 16.5, יש לנו ככה